טוב, ערב טוב, ברוכים הבאים כולם לעוד מפגש של רשת מעברים. שמי איריס פוסקלינסקי, דוקטורנטית באוניברסיטת חיפה. שמחה להנחות את הפאנל הזה שיעסוק בשאלה איך ולמה בכלל להפוך את עבודת הדוקטורט שלנו לספר. הדוברים המכובדים שאיתנו כאן הערב הם דוקטור שלי אנגדאו. שלי, שלום. דוקטור סבסטיאן קלור. ודוקטור מיכל רום. ערב טוב. ערב טוב לכולם. כל הפאנליסטים שלנו, שלושתם עברו את המסע להפיכת הדיסרטציה שלהם לספר. עוד רגע כל אחד מהם יציג את עצמו, יספר על המחקר שלו ועל פועלו האקדמי. עוד איתנו כאן הערב, כמדי מפגש מעברים, פרופסור דוד לוי פאור, מי שייסד ומי שהוביל את רשת מעברים. הרשת מונה כיום למעלה מ-2,000 חוקרים ישראלים בארץ ובעולם. היא מספקת משענת תומכת, זירה לצמיחה ולהיוועצות. וכחברה ברשת מעברים, כמו כולכם, זאת הזדמנות להודות לך דוד על המפעל החשוב הזה. דוד, אולי תרצה להוסיף משהו, אולי לגבי הסדרה רבות הספרים או רבות הספרים? כן, תודה. איריס, תודה לכולכם, לכל הדוברים היום ולכל המשתתפים היום. אנחנו במפגש הרביעי של הסדרה עם הערב, כפי שאתם תראו, בהובלה של איריס, אבל לפני כן היה לנו את המפגש עם הוצאות הספרים של חיפה, של האוניברסיטה הפתוחה, של מכון בן גוריון. היה לנו מפגש עם העורך של עורך בהוצאה של אוקספורד יוניברסיטי פרס, והיה לנו גם מפגש עם עורכים במרכז זלמן שזר ובהוצאת מאגנס. כל המפגשים מוקלטים כמעט תמיד, נמצאים באתר של מעברים עם קישורים ליוטיוב, וזהו, אני מצפה לערב הזה ומאוד מודה לכולכם על ההשתתפות. אז בבקשה איריס. אחלה, תודה דוד. אז נתחיל איתכם, נתחיל בהצגה האישית של כל אחד מכם. סבי, אתה רוצה להתחיל בבקשה? כן, בשמחה, בשמחה. שמי דוקטור סבסטיאן קלור. אני עוסק בהיסטוריה, בהיסטוריה חברתית. את ההכשרה האקדמית שלי התחילה באוניברסיטה העברית, שם עשיתי את ה-BA שלי, את ה-MA שלי. ב-MA אני עשיתי, כתבתי את התזה שלי על במכון ליהדות זמננו, מרכז אינטרדיסציפלינרי שהיה באוניברסיטה העברית, מאוד אינטימי ומאוד, מקום מאוד נחמד היה. היום זה הכל תחת מדעי היהדות. אבל פעם היה דבר כזה שנקרא מכון ליהדות זמננו. ושם נחשפתי לנושא העיקרי שאני מתעניין בו, שזה נושא ההגירה היהודית, תופעת ההגירה היהודית. אחרי שכתבתי את תולדות ההגירה של המאגרים היהודים שהגיעו לקורדובה ולהולדתי, כתבתי את הדוקטורט באוניברסיטת חיפה על הגירתם של יהודים מארגנטינה למדינת ישראל בשני האזורים הראשונים לקיומה. זה היה נושא הדוקטורט, ואת הדיסרטציה, את הדוקטורט, הפכתי אחר כך בפוסט-דוקטורט שלי באוסטין, טקסס, את הדיסרטציה לספר, ופרסמתי אותו בוויין סטייט יוניברסיטי פרס, הוצאה אקדמית, ולמעשה מה שעשיתי בפוסט, בנוסף לניסיון ניסיון ההוראה באנגלית, באוניברסיטה, בקמפוס אמריקאי, המשימה שלי הייתה באמת להפוך את הדוקטורט לספר, ובמשך שנתיים עשיתי. אני משאיר הרבה, הדגשתי את העניין האישי לנושא, אז אני מניח שאני ארחיב על זה בהמשך הרבה יותר. תודה אז, רבה, כן. תודה. בבקשה. מיכל, את רוצה להציג את עצמך? בשמחה. אז אני מיכל, הדוקטורט שלי נכתב בתוכנית ללימודי מגדר בבר אילן, סיימתי אותו ב-2008,
ב-2011 יצא לאור ספר שמבוסס על הדוקטורט בהוצאת פלגרייב מקמילן באנגלית, שכתבתי יחד עם אחת המנחות שלי, פרופסור אורלי בנימין. זה היה מאוד מהר, זה היה מאוד מפתיע, זה לא היה קורה בלי אורלי, לבד זה לא היה קורה בכלל כנראה, ובטח לא כל כך מהר. אבל החלום שלי היה להוציא את הדוקטורט הזה, או בעצם מה שלמדתי בו, כספר דווקא לא אקדמי, לקהל הרחב. זה אולי רגע להגיד על מה הדוקטורט, על הבחירה של נשים וגברים בשם המשפחה לאחר הנישואין. זה היה מחקר איכותני, המחקר הראשון שנעשה בנושא הזה בארץ. זה נושא שהוא מאוד מאוד בוער מתחת לפני השטח, וב-20 שנה שאני עוסקת בו גם מעל לפני השטח יותר ויותר. וזה לקח לי משהו כמו 15 שנים, עד שהגעתי לרגע הזה שהספר יצא, דקה לפני הקורונה. עברתי שתי הוצאות ספרים, חוזים, Head Start, עשיתי את זה בסוף לבד, ונספר על זה יותר בהרחבה. אני לא באקדמיה היום, לימדתי הרבה שנים בבר אילן, בחוג לסוציולוגיה ובתוכנית לימודי מגדר, במכללות, בספיר, באשקלון, בפתוחה, עברתי לצפון ואז לימדתי במכללת כנרת, אבל בחמש שנים האחרונות אני בעצם במשרה מלאה, תפקיד מנהלת מחקר ופיתוח ידע בארגון חברתי, שנקרא שיתופים, וכבר שנתיים או שלוש אני לא מלמדת בכלל, ואני בעצם אולי לא דוגמה טובה למי שרוצה להיות באקדמיה. אבל למי שלא רוצה להיות באקדמיה, אני אשמח לשתף. דוגמה שנלמד ממנה פרספקטיבה. כן. דוגמה מאוד טובה. זהו. תודה מיכל. אחרונה חביבה שלי. שלום לכולם, ערב טוב. אני שלי, כרגע אני מרצה באוניברסיטת חיפה, התחומים שאני חוקרת זה חוסן, בעיקר חוסן, חוסן והגירה, תפיסות של מוגנות וחוסן של עובדים סוציאליים ביחס לקהילה, לקהילה האתיופית, והספר שלי עוסק השם שלו זה בעצם חוסן והגירה, וזה מתאר במשך, זה לוקח בחשבון את 30 השנה של אנשים שחיו פה, ומתאר את מהמסע בעצם של האנשים, דרך סיפורי החיים שלהם, מהמסע ועד היום, עם מה הם מתמודדים ואיך הם מתמודדים, והמוקד והפוקוס של הספר זה בעצם על החוסן שלהם. את הדוקטורט סיימתי באוניברסיטה העברית, גם עשיתי באוניברסיטה העברית, ואת התואר הראשון בבן גוריון, ככה אני עברתי כמעט בכל האוניברסיטאות, ואני חושבת שהפאשן שלי בכלל לסיפור הזה היה בעיקר בגלל שבאתי לחקור וראיתי שרוב הדברים שנכתבו הם בפוקוס על דברים יותר שליליים וחסר ופחות והתעסקות בפתולוגיה ופחות בחוסן ובהצלחות, ורציתי לעשות איזשהו תיקון של הכמעט עוול הזה, כי באמת יש לנו קהילה מדהימה ויש המון חלקים חיוביים, ויש הרבה חוסן בקהילה הזאת, וזה לא בא לידי ביטוי גם במחקר, וגם בעבודה שלי בשטח, בעיקר ראיתי את המפגש, כי אני מעבודה סוציאלית, ואני ראיתי את התחומים יותר של סיכון, ופחות של מוגנות, למרות שההורים שלנו והסבים שלנו, יש להם הרבה חלקים בהגנה על ילדים, ופחות בהתעללות, אז זה גם עולה במחקרים. אתה עושה איזשהו סיכום כזה של איזושהי השלמה למה שקיים בשטח. תודה, תודה שלי. אצלך גם היה סיפור מעניין של איזשהו תזמון לא צפוי של המחאה ויציאת הספר לאור, ונדבר גם על זה, על אפקט של, זה לא היה מתוכנן, אבל נדבר על התזמון גם, שכנראה יש לו משמעות חשובה. טוב, אז נתחיל עם שאלה, השאלה הראשונה תופנה על כולכם, ואחר כך ככה נעשה איזה סלקטיבי. אז למה בכלל להפיק ספר מעבודת הדוקטורט? מה המטרה? מה מניע חוקר צעיר לפרסם דווקא ספר ולא מאמרים? אולי בעצם כדאי גם וגם. אני אשמח אם תוכלו
כל אחד מכם לספר בתשובתכם, ומה זה כרוך בעצם התהליך הזה מבחינה רגשית, כספית, אנרגטית, ולמה בכל זאת לעשות את זה למרות כל האתגרים והקושי? למה לעשות את זה? תחיל איתך, סבסטיאן? אוקיי, כן? בסדר, טוב. אוקיי, תראו, אני חושב... אוי, רק אצלי קפה? לא, הוא חושב, הוא איש חושב, נצר בדיוק שהוא חושב. רגע, רגע, אז אסבי, נקצת, קפאת. אוקיי, סליחה, עכשיו בסדר? כן. ויש הבדלים בין הדיציפלינות, בדרישות, במה שנחשב טוב יותר, במה שנחשב פחות טוב. אני, כשאני התחלתי את הדוקטורט, מבחינתי לא הייתה שאלה, כלומר, אני ידעתי שאני חייב להפוך את את הדוקטורט הזה לספר, וזה זה משהו מאוד מאוד חשוב, כי מיכל אמרה משהו קודם, שאני חולק, לא חולק עליו, יכול להיות שהיא מסכימה איתי, אבל הייתה איזושהי רמיזה, שאולי כדאי באמת, אפשר גם להנגיש בסופו של דבר דוקטורט לציבור הרחב, אוקיי? לקורא הרחב גם. וזה בדיוק, אני חושב, האתגר, כלומר, לכתוב את הדוקטורט בידיעה, שבסופו של דבר מה שיהיה צריך לעשות זה להוריד בספר כמובן, את כל הקשיחות התיאורטית והמתודולוגית אולי, תלוי איך עושים את זה, נכון? אבל, ולהפוך את זה למשהו הרבה יותר קרי. שאגב, זאת גם דרישה של ההוצאות. אבל זאת הנקודה הראשונה, כלומר, אני ידעתי אני חייב להנחיל את, כלומר, מראש להפוך את הדוקטורט הזה לספר. כלומר, לא הייתה שאלה מבחינתי לגבי העניין. כן, לגבי איפה, וזה כמובן שאלות שאתה לא יכול לענות בשלבים מסוימים, אבל כשהיצירה מוגמרת, מה שבעצם עושים, אני מדבר על הניסיון האמריקאי, אוקיי? כי אני הייתי שם כשעשיתי את זה. אני הכנתי מעין פרוספקטוס, שהוא למעשה סיכום ממצה של התוכן של הספר, ושלחתי את זה למעלה מ-25 הוצאות אקדמיה. זה היה הגבול שלי, שההוצאות הן אקדמיות, כמובן שיש כאלה שהן מדורגות גם, ואתה שולח לכולם. אני מתוך 25 הוצאות בערך ששלחתי, קיבלתי תשובה מ-2. אוקיי? כלומר, זה לא פשוט. זה לא פשוט, אוקיי? למזלי, אני קיבלתי תשובה שרק של 2. עכשיו, היה משהו מאוד מעניין שם, שאני לא יודע אם זה הזמן לספר את זה, אבל אולי את איריס אחר כך תגידי לי, אבל אני בחרתי דווקא בהוצאה הפחות נחשבת. אז אנחנו נדבר על הבחירה של ההוצאה בשאלות הבאות. אוקיי. אז התהליך ברגע שמתקבל הספר, באמת חותמים חוזה, החוקר לא משלם, בניגוד למה שקורה פה בארץ, לא משלם על כן חותמים על חוזה. אני היום, אם אני רוצה ספר שלי, אני צריך לקנות אותו ב-35 דולר, במקום ב-57, מקבל הנחה, אבל אני צריך לשלם עליו, כי ברגע שחתמתי על חוזה, הספר הזה הוא כבר לא שלי. הילד הזה הוא לא שלי, כי מבחינתי, אם מדברים על אמוציות ועל רגשות, הספר הזה נולד, אחרי שנולדו לי 3 ילדים, אז מבחינתי הוא הספר, הילד הרביעי בעצם.
שמוקדש לשלושה הקודמים. אז אין לי מניע או המטרה היא, גם לא, אני מודה ואני באמת מתוודל, אני לא רואה את עצמי, אני לא, כשהייתי ילד לא רציתי להיות דוקטור או פרופסור, או, התגלגלתי כאילו ומצאתי עניין בתופעה שלמעשה היא תופעה שעוסקת, אני עוסק בעצמי למעשה, אני מאגר כפי שאתם שומעים, נכון? אז... זה הפך לעניין אישי מאוד, גם תחום המחקר, אם אתם חושבים על זה. את ה-MA כתבתי על תולדות ההגירה של היהודים לקורדובה, ארגנטינה, נכון? איזשהו ניסיון אישי לענות על שאלה שאולי סבא שלי לא... ואת הדוקטורט על המהלך ההפוך, אני בגיל 18 עליתי לארץ, עובר תנועת נוער, כל הסיפור הציוני היפה שהיום אני מסתכל עליו בעיניים קצת יותר מפוכחות, ולכן קראתי לאנשים שהגרו לכאן מהגרים ולא עולים. טוב, תודה סבסטיאן, אנחנו עוד נחזור אליך. אם אני מפוזר אז תפקסי אותי, אבל... לא, זה בסדר גמור. וסיפרת על המניע שלך להוציא את הספר, תכף נשאל גם על איך זה קידם אותך, אם זה באמת עזר להתפתחות האקדמית שלך, אבל תכף נגיע לזה. מיכל, את רוצה לשתף? אני אשמח, אני מאוד מתחברת לדברים שסבי אמר, אני מוצאת הרבה קווי דמיון, אני חושבת שגם במקרה שלי הסיפור הוא סיפור אישי. אני יצאתי, כשהגעתי לתוכנית ללימודי מגדר, התכוונתי לכתוב דוקטורט על משהו אחר לגמרי, שהיה קשור לעולם המקצועי שבאתי ממנו, והתגלגלתי לחקור בעצם סוגיה שהייתה סוגיה זהותית אישית שלי, שאני התמודדתי איתה, ומאוד מאוד התרידה אותי ולא מצאתי לה תשובות, שזה מה לעשות עם שם המשפחה אחרי ניסויים, או יותר נכון מזה, למה רק אותי זה מטריד, ולמה רק לי זה ברור שאני... לא אחליף את השם שלי כשאני אתחתן, וכולם מסביבי לא רק שלא מדברות על זה, גם זה בכלל לא אופציה בכלל. בקיצור, היה שם איזה עניין, והתמזל מזלי להגיע לאיזה סמינריון, שהמרצה פתח לי את הדלת, ופרופסור מוחמד אמרה מגיע לו הקרדיט, וזה הפך להיות באמת מסע של מחקרי, אקדמי, אבל... מעוגן בסיפור האישי שלי, ובדרך פגשתי הרבה מאוד נשים המרואיינות שלי, שהרגשתי מהן את אותו צמה לקבל תשובות לשאלות שעניינו אותי, ומכיוון שבאמת מצאתי הרבה מאוד חומר ותשובות, ונפתחו לי המון המון צוהרים לדברים מאוד מאוד חדשים, כמו מה זה בכלל שם משפחה, וזה שיש המון שיטות של שמות בעולם, ו... וההבדלים בין שמות משפחה של נשים לגברים, והרגשתי שזאת חובה שלי, גם כחוקרת פמיניסטית, להחזיר את הידע הזה לזירה, לשדה, וגם באמת רציתי להעביר את כל הדבר הזה הלאה. חשבתי שאם זה יישאר כדיסרטציה, או כמאמרים אקדמיים, שהם נגישים לאוכלוסייה מאוד מאוד מסוימת, השפעה שלהם או הנגישות שלהם היא מאוד מצומצמת, זה לא יעשה את העבודה הזאת. ובגלל זה רציתי לכתוב את הספר שיהיה בעברית, ושכן יהיה לקהל הרחב. אני כן אגיד, אולי לא, בניגוד למה שסבי אמר, בתהליך שלי זה היה לכתוב אותו מחדש. זה לא היה לקחת לדוקטורט ולהעביר אותו לספר, זה היה לכתוב את זה מחדש. נכון שהספר באנגלית שהוא יותר באמת ספר עיון ואקדמי, אז זה ערוץ אחר וזה סיפור אחר, וזה שני תהליכים שונים לגמרי. שאלה פה מישהי בצ'אט אם הספר היה מוכן לפני שפנינו להוצאות, אז במקרה שלי התשובה היא לא, בשני המקרים, אבל זה מאוד מאוד משתנה. אז התשובה לשאלה שלך, למה לעשות את זה? לי, במקרה שלי, כי היה לי חשוב באמת להעביר את הידע הזה ו... לייצר איזשהו שינוי בשיח, וכן, ממש לעשות אימפקט בזירה הזאת. זה נושא שלא דובר, אני כשחיפשתי חומר, לא היה לי מה לקרוא, לא ידעתי, לא היה לי איפה להתייעץ, אז לאורך הדרך גם הקמתי, פתחתי קבוצת פייסבוק שמוקדשת לנושא הזה,
וזאת אומרת, זה קשור גם למאיפה אני באה ולניסיון שלי המקצועי ולהקשרים האחרים שלי, וזה זה משהו מאוד מאוד אישי בסופו של דבר. יש לו מחיר מאוד כבד, השקעה מאוד מאוד גדולה, זה לא בטוח שזה שווה לכל אחד, וכל אחד ואחת צריכים לחשוב באמת במקרה שלהם על מה, מה עומד על הפרק. תודה, מיכל, תודה. שלי, אולי את בתשובה שלך יכולה ככה להתמקד גם על, על ההחלטה, במקביל להחלטה להוציא גם מאמרים, את עבדת גם מאוד קשה על פרסומים, ובכל זאת התעקשת וכתבת גם שני ספרים, אז למה? זה קידם אותך, זה תרם, זה שווה את זה. הסיפור שלי טיפה שונה, כי כשאני הגשתי את ה... אני עבדתי על דוקטורט מאמרים, ובמקביל לכתיבת המאמרים, אני ידעתי שאני רוצה כבר לפרסם ספר, כי ברגע שהגשתי את העבודה גמורה, המנחה שלי אמרה לי, זה חייב, קחי את זה איך שזה ותוציא את זה כספר. זאת אומרת, היא מאוד תמכה, ואני לא חשבתי על זה בהתחלה, אבל כשהיא אמרה לי את זה, אמרתי, וואו, זה סיפור שהיא לא מכירה. ועוד פרופסור בשם מוחמד קרא את זה ואמר לי שהוא גם לא מכיר את הסיפור, וזה חדש לו, אמרתי, זה כל כך חדש להרבה אנשים, באמת זה חייב להגיע לשטח, גם לקהילה האתיופית וגם לא לקהילה האתיופית, לכל מי שבכלל רוצה לשמוע על הנושא הזה. ואז מהרגע שהחלטתי להוציא את הספר, התייעצתי לאיפה כדאי, בעברית רציתי לכתוב את זה, כי רציתי שיקראו את זה בארץ בעיקר, והציע לי את הוצאת רסלינג, פניתי לרסלינג, הם התלהבו מיד ואמרו שהם יוציאו אותו. הם נותנים בעצם את הפורמט, אגב למי ששאלה פה אם לפרסם לפני, אם לכתוב לפני, אם להכין לפני את הספר, אז לא כדאי לכתוב לפני, כי לכל הוצאה כמו שמפרסמים מאמרים, כמו ששולחים מאמרים לכתבי עת, ולכל כתב עת יש את ה... נעלים שלו ואת הדרכי כתיבה וכל מיני נעלים ועניינים, אז גם להוצאות ספרים, זה ממש דומה. יש ממש הנחיות ברורות איך צריך לערוך את זה. אז אחרי שחתמנו על החוזה, לקח לי בעצם שנה לשנות את זה. שנה לשנות את הסיפור בכלל. אז בשינוי הזה בעצם הייתה לי הזדמנות להביא דברים שהם לא כל כך אקדמיים. לקחתי את הסיפורים, התבססתי על כל הסיפורי חיים של, של 20 מרועיינים, אבל כל ההסתכלות הייתה בהיבט של חוסף. זאת אומרת, הניתוח היה לגמרי אחר, הייתי צריכה לנתח את זה אחרת לגמרי, ממה שכתבתי בהתחלה, ובניתוח עצמו הכנסתי גם פרקים אחרים, שהם טיפה יותר ציוריים וסיפורים, ומכניסים את הקורא לסיפור, כמו הכפר שלי, הסיפור האישי שלי בכפר שלי במג'ה, איך שאני מלקקת דבש עם אחי בחושך ופתאום נעקצת, כל מיני דברים כאלה ש... ואז זה מפסיק ואז אנחנו עולים לארץ, המסע מתחיל, דברים כאלה שלא מכניסים בדרך כלל בתזה או בדוקטורט. וברגע שפנינו להוצאה, הם הביאו לי את הפורמט של איך זה אמור להיות ואיך צריך לערוך את זה, ואני ערכתי את זה ביחד, ואחר כך שלחתי גם לעריכה לשונית, וכדאי גם עריכת תוכן, זאת אומרת, צריך להגיש את זה במצב האופטימלי הכי טוב שיש להוצאת ספרים. ההוצאת ספרים גם עושה עבודה סופית של עריכה כלשהי, אבל אני ממליצה באופן אישי להביא את זה למצב של מושלם. מצב מושלם ושההוצאה רק תעשה איזושהי עבודת ליטוש, כי זה מקצר משמעותית את הפינג פונג הזה של התיקונים, כמו במאמרים. ברגע שמביאים מאמר שהוא ממש ממש טוב, אז יש הערות קטנות או תיקונים קלים, ואז זה בעצם מתפרסם הרבה יותר מהר מהרגיל, זה גם מה שעשיתי במאמרים, ככה עשיתי גם בספר, זה עבודת נמלים, אבל זה שווה את זה, פשוט זה מקצר משמעותית את הזמן, מהרגע שהגשתי להם לקח שנה נוספת להוציא את זה לאור, ב-2019 זה כבר יצא לאור, לפני שסיימתי את הדוקטורט בעצם. וכשסיימתי את הדוקטורט, אז סיימתי עם 5 מאמרים, ספר, וזה בהחלט קידם אותי, כי אני מאוד רציתי להשתלב באקדמיה, וגם הכתיבה, וגם הכתיבה של המאמרים, וגם הספר, וגם הפרסום,
היה לזה הד תקשורתי מאוד גבוה, לא שאני פניתי, אבל פשוט זה הגיע אליי, מכל מיני כיוונים, ובאמת זה עזר לי, זה עזר לי בסוף, זה עזר בחורות חיים, זה עזר, רציתי מאוד, זה גם משהו שהוא אישי, ורציתי שזה יגיע לאנשים, שיקראו את זה, והייתה תעודה סביב זה, וממש שמחתי. תודה, תודה שלי. למיכל יש פרספקטיבה אחרת על העניין הזה, את רוצה לשתף בבקשה? מאוד אחרת. מה? מאוד אחרת, כן, זה היה תהליך אחר, אני אגיד, עניתי פה בינתיים בצ'אט שמהניסיון שלי, הפנייה לבצעה אותי לא עם הדוקטורט, הנה הדוקטורט שלי וזה הספר, הפנייה היא בדרך כלל עם הצעה לספר שצריך לכתוב אותה בצורה שהיא מאוד מאוד ממוקדת למה שמעניין את הרצאות, שזה מי הקהל, להגדיר מי הקהל של הספר הזה, איזה מטרות הוא יכול לשרת, מה יש בו וגם מה החידוש שבו, ואז אם זה נראה להם רלוונטי, אז מתחיל איזשהו דיאלוג בהוצאה בפלגרייב, כשפנינו אליהם להוצאות מהניסיון שלי, אנחנו פנינו רק לפלגרייב, לא עשינו כמו שסבי תיאר כזה מסע, והם ענו לנו מאוד מהר, וראינו אז, פשוט יש פורמט כזה באתר של כל הוצאות הספרים, יש סקשן של לסופרים, ויש שם מין תבנית כזאת של איך להגיש להם את ההצעה, וזה משתנה מההוצאה להוצאה, וצריך להגיש את זה כל אחד אחרי שהם מתאים להם, ואז הם אמרו, זה בסדר, מעניין אותנו, ואז הם רצו לראות את הספר, האמת היא שהספר לא היה כתוב באותו שלב, זה כאילו קוראים לזה חוצפה ישראלית, אבל... לא, זה לא. אז לא, הם רצו אותו נורא מהר, ובקיצור, הסכמנו על זה שהם יראו פרק אחד, וכתבנו אותו מאוד מאוד מהר, ואז לסמך הפרק הזה נחתם החוזה, גם כמו שסבי תיאר פה, בהוצאות לפחות בזמנו לא ביקשו מאיתנו כסף, גם לא ראינו כסף כמובן, וגם קנינו כל עותק של ספר, כשזה יצא זה עלה $100 באמזון, היינו די בשוק, כריכה קשה, וכן, הוא לא באמת נמכר במיליון עותקים, הנה יש לי פה עותק, ולא רואים. אבל, ואז כאילו כותבים את הספר, ובאמת כמו ששלי תיארה, יש המון המון עבודה שהיא לא קשורה בכלל להוצאה שלנו, עם העורכת שלנו וכתיבה שלנו, וככל שנעשה את זה יותר טוב, אחר כך יהיה יותר קל. בספר בעברית זה היה סיפור אחר, גם שם אני, עוד לפני שסיימתי את הדוקטורט, מכיוון שכבר אז הבנתי שאני ארצה להוציא את הספר הזה בעברית לקהל רחב ולא אקדמי, פניתי, אז כן פניתי נדמה לי לאיזה 25 הוצאות צבי, נראה לי שאין הוצאה בישראל שלא פניתי אליה, עם מכתב כזה שכותב מי אני, מה אני, מה זה, ואיזשהו ממש קומוניקט, שמי הקהל ולמה צריך את הספר הזה, ולמי הוא מיועד, ומה שמעניין אותם בייחוד בארץ, זה כמה הוא ימחר. ובסיבוב הראשון הוצאת הקיבוץ המאוחד, שבמקרה, ממש במקרה, הוציאה באותה תקופה ספר על שמות, שכתבה קבוצה של חוקרים מאוניברסיטת בן גוריון, והופתעה לגלות שהספר הזה מחר הרבה מעבר לציפיות שלהם, אז הם כנראה זיהו שיש פה איזשהו משהו, ואכן החתימו אותי על חוזה, עוד לפני שהיה, בכלל הדוקטורט היה גמור, ולפני שהיה לי ספר או עותק, ולכן גם כמו שסבי תיאר, נולדו לי כמה ילדים בדרך, וגם הדוקטורט, וזה לקח עוד כמה שנים, ושכבר הגעתי לרגע הזה שהיה לי כתב יד לשלוח להם, זה היה אחרי שחוק הספרים יצא, וכל התעשייה הזאת וכל השוק הזה עבר מהפכה מאוד מאוד גדולה, אז ברגע הזה כבר עוזי שביט, המנכ״ל של ההוצאה, ענה לי שהוא מאוד שמח, שהוא היה מאוד רוצה להוציא את הספר הזה לאור, אבל אין סיכוי שזה יקרה במצב הכלכלי שלהם, ובעצם יצאתי שוב והלכתי עוד פעם ושלחתי מכתבים והגעתי להוצאה חדשה שגם כן הכתימה אותי והתחלתי לעבוד על הספר אבל היו להם רעיונות אחרים קצת שהסכמתי איתם אז כתבתי את זה עוד פעם מחדש בעצם ממש זה היה, אני כתבתי את זה פעמיים מחדש לטובת ההוצאה של הספר
וגם כאן, זה כאילו, זה בעצם סיפור טרגי, זה ממש, כשסיימתי לעבוד על הכמעט, סיימתי את הכתב יד והספר היה מוכן, המנכ״ל של ההוצאה פוטר, כל הצוות עזב, הגיע מנכ״ל חדש, והחדשים לא הבינו בכלל מה זה הדבר הזה ש, שנחת להם על השולחן, למרות שכבר הם מימנו עבודה של עורכת והשקיעו בזה, וזה כבר היה כמעט גמור. ואז הבנתי שאני חייב לעשות את זה לבד, ויצאתי לעוד שנתיים, שלקח שנתיים, שבניתי והכנתי והתארגנתי על Head Start כדי לגייס את הכסף, כדי לעשות את זה לבד. הצלחתי, שזה באמת נושא להרצאה בפני עצמה, איך עושים Head Start, לא מומלץ, אבל סוגריים. אבל הצלחתי והמשכתי וכך עבדתי. עכשיו, כן חשוב להגיד שהיה לי ויז'ן מאוד מאוד מופרע לגבי ספר אקדמי. היה לי חשוב שהוא יהיה עם איורים, ושמכיוון שהנושא שלי הוא שמות וסיפורים של שמות, היה לי פה איזה טאקל קטן עם העניין הזה של שמות אמיתיים ושמות בדויים, כי במחקר הדוקטורט כתוב עם שמות בדויים, אבל את הספר לא יכולתי להוציא עם שמות בדויים, כי זה לא כל כך מסתדר. בקיצור, היו פה מלא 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 עניינים, אני לא רוצה לגזול את הזמן פה של כולם. אז זה לקח הרבה זמן, אבל הספר, וכן, הייתה לי מאיירת, והאיורים מקוריים בספר משולבים, ועם הסיפורים של, עוד המון אנשים שאספתי אחרי הדוקטורט, בעצם המשכתי לחקור את הנושא, ולאט לאט בסופו של דבר זה יצא, לקח באמת המון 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 זמן. היו פה כמה שאלות לגבי התיקונים. לגבי רסלינג, יש להם פורמט שמבקשים מבקשים לעשות לפי הפורמט הזה בעצם, לערוך את זה. זה יותר עריכה לשונית, להוריד למשל את כל החזרות של החזרות האקדמיות של המתודולוגיה, ולהוריד את החזרות של הסיכום של ממצאים שחוזרים על עצמם בדוקטורט ובתזה. בכלל יש הרבה חזרתיות וגם הרבה נפח שלא כל כך צריך. וזה פשוט מבקשים להוריד את זה, להוריד הרבה דברים מהאקדמיה, שזה יותר אקדמי, אפילו את התיאוריה, הרבה מהתיאוריה הורדתי, אבל הפוקוס היה, אני פשוט רציתי לנתח את זה אחרת ממה שזה היה, אז לי לקח זמן יותר בניתוח מחדש של הרעיונות, אבל הפינג פונג מההוצאה הייתה בעיקר על עריכת לשון, עריכת לשון, עריכת תוכן, שהיה צריך לעשות, וביחד עם עורכת חיצונית אני סיימתי את זה, ואחר כך העורכת שלהם בעצם עשתה עריכה נוספת קלה. וגם איתה היו כל מיני תיקונים למה התכוונת, דברים מאוד מאוד קטנים, אבל עדיין זה משמעותי, כי זה אמור לצאת במצב הכי טוב. ולגבי השאלה שלך, איריס, האם שווה להוציא ספר או לא, אני לא יכולה להגיד אם כן או לא, אני מאוד רציתי להוציא, מבחינה רסלינג כן נחשבים להוצאה אקדמית, אבל יש כאלה שאמרו, למה את מוציאה ספר? לא כדאי לך, תוציא עוד מאמר. למה ספר? זאת אומרת, המשקל של הספר היום זה לא כל כך כמו פעם. ממליצים יותר לעבוד על מאמרים באקדמיה, אם רוצים לקריירה אקדמית, אבל ספר זה עניין של הרבה עבודה, זאת אומרת, יש הרבה עבודה מסביב, צריך גם הרבה כסף, רסלינג כן דורשים השתתפות של סכום די נכבד. אנחנו וגם מדבר תכף על המימונים, ועל, באמת על הפן הזה של גם גיוס וגם במה זה כרוך. אבל אולי בהמשך לשיחה שהתחלתן, סמי, אולי תוכל אתה לספר, כי לך כן יש פרספקטיבה אחרת, ספר בתחום שלך הוא הכרחי כדי להתקדם באקדמיה. טוב, במדע הרוח הספר הוא כן, חשוב, וגם ההוצאה של הספר הוא גם חשוב. אולי נתייחס גם לדברים של העניינים הטכניים האלה של התיקונים והעריכות האינסופיות, יש לזה גם אפקט, כי תחשבו, זה כמו כשאתה מקדים את התהליך הזה, אז אתה כבר חושב על נושאים אחרים שאתה רוצה לחקור, ופתאום אתה צריך לקרוא שוב את הספר שלך כדי
לעמוד בדרישות ובעבודה מייגעת, גם התיקונים, זה נכון שלי שככל שהכתב יד מגיע כמה שיותר מלוטש, זה לא מונע את הקריאה הנוספת והנוספת והנוספת של הכתב יד, ואתם בטח יודעות על מה אני מדבר, יש רגעים שהילד מעצבן, הילד מעצבן, הוא מפריע, נכון? אז לא לעשות אידיאליזציה גם של הדברים האלה, כי זה מייגע וזה גוזל זמן וזה... אז במדעי הרוח הוצאת ספר זה כן חשוב. מה שאני... עלה גם העניין, זה נכון שההוצאות לאור רוצות להרוויח, אוקיי? אני חושב שעדיין אפשר לשמור על עקרונות. לי הייתה אנקדוטה מעניינת בהקשר הזה, כי ההוצאה שפנתה, ששתי ההוצאות שענו לי, המפתה ביותר היא רצתה שאני אוסיף בכתב היד את כל הסיפור של הפיגועים בארגנטינה. כי אני הצגתי את הספר, אני עסקתי בה, כי זה אירוע אנטישמי מאוד, מאוד מכונן בתולדות הטרור הבינלאומי, והקשר עם ישראל כמובן הוא מובהק בארצות הברית, אז כאילו הם רצו שאני אכניס את הנובלה של הפיגועים בארגנטינה. עכשיו על הנובלה הזאת אני יכול לקרוא עיתונים, לא... מקורות ראשוניים, עדיין. אוקיי? אז יש כאן איזושהי דילמה, כן, אני לא אגיד ערכית, כי אני יכול לעשות מה שבא לי, אבל נאמנות לדיסציפלינה, נגיד ככה, אוקיי? כי מחקר היסטורי חייב להיות מבוסס על מקורות שנפתחו כבר בארכיונים. כלומר, שעברו 35 שנה והם חשופים. המקורות על הפיגועים בארגנטינה עדיין לא חשופים לציבור הרחב, ולא של החוקרים. אז יש כאן דילמה, נכון? זה מפתה, כי אוקיי. אני זוכר שזה העסיק אותי, ואני בסופו של דבר החלטתי ללכת על ההוצאה השנייה, כי אני לא רציתי לעשות את העניין הזה. בחרתי דווקא לפרסם בהוצאה שהיא לא, היא הוצאה טובה מאוד, וההוצאה לפעמים צריך לבדוק גם את בתוך ההוצאות, גם את הסדרות שיש להם. למשל, ההוצאה הזאת של Wayne State, יש לה סדרה מאוד מאוד יפה ב-Israeli Studies. אוקיי? אז ככה מדרגים גם את אגב, להוציא ספר שלי זה לא מונע גם לפרסם במקביל מאמרים. אני את הספר כתבתי באנגלית, כי ההמלצות של כל האנשים שמעוניינים שאני אתקדם, הייתה לפרסם באנגלית, כי התשובה היא מאוד, מאוד חד משמעית, החשיפה של הספר באנגלית היא הרבה יותר גדולה. אבל יש הזדמנות גם לפרסם, כן, לפרסם, יש בארץ, אני בספר שלי, למשל אני אהפוך אותו בסופו של דבר לספר בעברית. אבל סבי, לגבי מאמרים, אז זהו, אז מאמרים, זה בעייתי, לא? כן, זה לא מונע, כי מתוך הספר אפשר להוציא. אבל זה לא בעייתי? זה לא משהו שבעצם לא רוצים? לא, למה? זה לא נכון, למה? יש פה כתבי יד מעולים, בתחום שלי, למשל, הכתבת קתדרה, הזכרתם פה את זלמן שזר, יד בן צבי, ון ליר, וציון, ועיונים בתקומת ישראל, וישראל של תל אביב. יש כתבי יד מצוינים שחשוב, אבל זה אגב מאוד, מאוד אולי, זה אולי קצת מעצבן אפילו, אבל כל המרבית הספרות שקיימת בנושא כמו Israeli Studies, זה באנגלית. באמת, כן. אפשר להתייחס לדברים? בטח.
אני ממש, כי זה, אני חייבת להציג באמת את הצד השני, אני לא יודע, זה גם מאוד משתנה מדיסציפלינה לדיסציפלינה, כמו שאמרת, אז יכול להיות שרוח וחברה זה, במקרה הזה, מאוד מאוד שונה, אבל אצלי, לי אמרו המון אנשים לאורך הדרך לא לעבוד על הספר ולא להוציא, אנשים מהאקדמיה, אני מתכוונת, גם כששמעו שאני עובדת על הספר עם אורלי, ממש הסתכלו עליי במבט מבוהל ומבועת, ואמרו לי, אוי ואבוי, ומה פתאום את כותבת עם המנחה שלך, ואיך את עושה דבר כזה, וגם בכלל למה את עובדת על ספר, את צריכה לכתוב מאמרים, אמרו לי את זה במפורש, והם צדקו, זאת אומרת, זה לא שחשבתי שהם טועים, אני לקחתי את זה בחשבון, כי שוב, אני תמיד הייתי לא רק באקדמיה וגם בחוץ, וידעתי שזה לא בהכרח שאני אשאר באקדמיה, אז זה לא כל כך, היה לי יותר חשוב שיש שם ספר בחוץ, אבל כן הייתה לי, אפרופו אנקדוטה, סיטואציה שהגעתי אחרי שהספר יצא, ועבדתי כבר באחת המכללות, ובכל כל השיחות האלה על תקן, לא תקן, וכל מיני דברים כאלה, אמרתי, אבל פשוט לא ספרו את הספר הזה, כאילו, לא ספרו אותו, זה לא נחשב. ואמרו לי את זה באופן מאוד מאוד מפורש, ובוודאי ספר בעברית לא נחשב לטובת קידום או בכלל, אבל גם כאן אני, כמו שאמרת, רוב הטקסטים שנכתבים הם באנגלית, בישראל סטאדיז, ובכלל חברה ישראלית, ודווקא כמי שלימדה המון המון שנים והמון המון קורסים, גם תואר ראשון וגם תואר שני, כן היה לי חשוב שיהיה חומר בעברית שסטודנטים יוכלו לקרוא ולא באנגלית. אז גם יש לי איזה קצת מאמרים בעברית, אבל לטובת באמת הסילבוסים והספר אני יודעת שהוא נמצא, אבל זה היה חלק מהמוטיבציות. ועוד דבר אחד שחשוב להזכיר, ואולי נגיע אליו אחר כך, זה שלא יתקבל הרושם שכל העבודה הקשה היא עבודה בלכתוב את הספר, כי זה רק חלק מאוד מאוד קטן מהעבודה שיש בתהליך הזה, כי הכתיבה היא, זה בסדר, זה קשה, וצריך לייצר את הספר הזה שהוא יהיה טוב, אבל אחרי שהספר יוצא, צריך לעבוד מאוד מאוד קשה כדי לקדם אותו, ולחשוף אותו, ולגרום לזה שיכתבו עליו reviews, ולעבור עליו בכנסים, אם רוצים באמת שהוא, כי יוצאים המון ספרים היום, המון, בטח באנגלית, אז תרחיבי על זה בבקשה, מיכל, אם כבר התחלת לדבר על זה. גם על קמפיין גיוס ההמונים שלך, כי יודעת שאת צריכה לממן עלות מאוד גבוהה, וגם איך קידמת אותו בכנסים. הקמפיין גיוס ההמונים היה לטובת גיוס הכסף הזה, באמת, זה מדובר על משהו כמו בין 30-40 אלף שקל, זה הסכום היום שהוצאות בארץ דורשות, מצפות, עולה, זה לא כל כך משנה אם זה רסלינג, או פרדס, או הוצאות אקדמיות, או הוצאה עצמית, ולי לא היה את הכסף הזה מהבית, וזה בעצם, בגלל זה יצאתי להדסטארט, וההדסטארט הוא גם, הוא עבודה מאוד מאוד קשה, זה בעצם לייצר מערכת יחסים עם אנשים, לשים את עצמך שם בחוץ, למכור את הלב שלך, ואת הפרויקט שלך, ואת החיים שלך, ולעשות את זה בצורה שתהיה חיננית, אפקטיבית, בהצטרת 45 ימים שצריך לתחזק את הדבר הזה, צריך לדעת לעבוד, לייצר לזה הד, לעשות לזה ממש, לבנות את זה כמסרים, אני ברקע שלי באה מעולם הפרסום, אז זה בא לי יחסית טבעי, אבל זה עדיין היה עבודה מאוד מאוד קשה, וצריך לדעת איך לעשות את זה, וגם אז אחרי שההצטרת נגמר, וצריך, והספר יוצא לאור ורוצים שאנשים ידעו עליו, מעבר לה, אני מכרתי 600 ספרים בהדסטארט, שזה המון, הוצאה של ספר, כאילו מהדורה זה היום בערך 1,000 עותקים, ספר עיון בכלל, אבל אחר כך כשהוא יוצא, אז אם רוצים שהוא יהיה בחנויות, זה עולם בכלל מטורף היום מה שקורה היום בשוק הספרים, בשביל שספר ייכנס לחנות, ובשביל שיכתבו עליו כתבה בגלריה, או סקירה, או איזשהו ריוויו, לא משנה איפה, וזה מחוץ לעולם האקדמי, אבל בעולם האקדמי מתנהג אותו דבר, גם בעולם האקדמי, אם אין ריוויו על הספר, ויש המון כתבי עת, ויש את הדירוגים, וזה משנה איפה הריוויו, ומי כותב את הריוויו, וצריך לעבוד ולייצר את הדבר הזה, זה לא קורה מעצמו, וגם ההוצאות, שוב, בהוצאה,
הניסיון שלנו, פלגרייב לא נקפו אצבע כדי שהספר הזה יקודם. אנחנו, אורלי ואני, ניסינו לעשות את זה, אבל מכיוון שאנחנו פה, וזאת הייתה תקופה, ולא נסענו, ולא הסתובבנו בעולם, ולא היינו בכנסים, זה מאוד מאוד יושב על קשרים באמת שיש עם אנשים, עם ערוכים, ואם יש את זה, זה מעולה, ואם אין את זה, צריך לקחת בחשבון שזה יכול להיות שזה לא יעבוד. הייתה את התייחסות של, לגבי, של יאיר, שכתב שכל הכתבי יד שהזכרתי, הם דורשים באמת, זה נכון מה שיאיר אומר, לכן הכתיבת המאמרים צריך להיות לפני גיבוש, הגיבוש הסופי של הספר, זה חלק מהמחקר, אגב, כשאתה חוקר, אז את היצירה היא בסוף, אבל המאמרים, אתה... כדאי, זאת ההמלצה שלי, לפרסם תוך כדי המחקר. אז בעצם מומלץ קודם לפרסם את המאמרים ורק אחר כך ספר, זה מה שאתה אומר? כן. אוקיי. אז בסופו של דבר, אגב, גם אחת ההוצאות בארץ, בסופו של דבר, הנה, זה קורה לי עכשיו, היא תתעניין בספר בתרגום בעברית. בהמשך למה שסיפרת, מיכל, על מימונים, אני רק רוצה כאן לציין עוד פרספקטיבה של שלי, שאפשר גם לנסות לגייס תרומה למימון הספר, כל אחד והנושא שלו, ואם אפשר באמת למצוא תורם שחשוב לו. או מענק, אפשר, יש גם גורמים שנותנים מענקים. אתם רוצים להרחיב על זה, שאלי, מיכל? אני יכולה להגיד שיש כמה ערוצים לגיוס כסף. קודם כל, זה אפשר לעשות כמובן גיוס המונים. יש אפשרות לפנות לכל מיני קרנות שעוסקות בתחום שאנחנו חוקרים. יש גם תקציבים של האוניברסיטה שהם יהודיים. יש כל מיני פרסים שאפשר אחר כך להשתמש בהם להוצאה. של ספר, ואפשר גם לגייס תרומות פרטיות. פניתי לגוף שהוא עוסק בתחום שלנו, זה אנונימי, אז אני לא יכולה להגיד למי, אבל פניתי ופשוט תרמו לי, בסופו של דבר, תורמים אנונימיים תרמו לי לספר ואין לי מושג מי הם. זאת אומרת, זה כן דחף את זה בשביל שזה יצא יותר מהר, כי אחרת אני פניתי להרבה מקומות, ובגלל שלא הייתי... חברת סגל, אז לא יכלתי להשתמש בעצם במקורות מסוימים של האוניברסיטה. אבל מי שמלמד או מי שחבר סגל, יש אפשרות גם לבקש תקציבים מהאוניברסיטאות או ממכללות, איפה שלא תהיו. זה גם קיים. או מהמשפחה, למי שיש. כן, אני אוסיף, אין לי הרבה מה להוסיף, באמת אלה כל הערוצים, אבל אני חשוב לי לציין שבהוצאה אקדמית בארצות הברית, הדרישה היחידה שחוקר נדרש לשלם זה עבור האינדקס. כלומר, לי זה לא עלה שקל, לא הייתי צריך לגייס כסף כדי לכתוב את ה... את הספר מול ההוצאה. יש כן הוצאות שהן קשורות להוצאות לעריכה וכל הדברים האלה שהן הוצאות כדי שהספר יגיע באמת במצב הטוב ביותר, כמו ששלי הדגישה, צריך להשקיע גם כסף. אבל מול ההוצאה, בהוצאות אקדמיות בארצות הברית, הדרישה היחידה זה האינדקס, שזה לא כסף גדול, כלומר, סליחה על הבורות, אני לא כל כך יודעת מה זה אינדקס מושגים בסוף הספר. אינדקס מושגים בסוף הספר. אז מה זה? נראה ככה, זה מפתח שמות בכל מיני. על זה משלמים, אני לא מבינה. כן, יש שזה ממש נישה כזאת, יש אנשים שזה המקצוע שלהם, שהם כותבים אינדקסים לספרים, ואת צריכה לשאת, את יכולה לעשות את זה לבד, אבל בשלב הזה, כמו שסבי אמר, את כבר לא יכולה לראות את הדבר הזה יותר, אז את מוכנה לשלם כמה שצריך בשביל שמישהו... הייתי פופץ, אם היינו... יעשה לך את האינדקס הזה, נכון, גם אנחנו שילמנו על זה. זה כן, זה... אבל אני חייבת להגיד שוב, מהניסיון שלי, אני הייתי אז מרצה מן החוץ, סגל זוטר,
לא היה לי שום מענק, לא היו לי שום זכויות, לא היה לי, לא זוכרת איך קוראים לזה, שיש איזה סכום כזה שנתי, נכון, שמקבלים לטובת... כן, מענקי מחקר, כן. כן, אבל יש לזה ש... אורלי, שהייתה אז כבר מרצה בכירה, ולה היה את הכסף הזה, והיא פשוט... המנחה שלך, אורלי המנחה. המנחה שלי, כן, או פרופסור אורלי בנימין, ולכן אני אמרתי, אני לא הייתי, הספר הזה לא היה יוצא אם אני הייתי צריכה לכתוב אותו לבד, כי פשוט לא היה לי בחיים את המשאבים. אנחנו כתבנו את הספר באנגלית, אבל כמובן שהייתה חייבת להיות עבודת עריכה, שעולה המון כסף על כל כך הרבה דפים ומילים, וזה היה כסף שאורלי פשוט שמה אותו מהתקציב שלה, ואני לא, ולכן הסיפור הזה של כתיבה משותפת, וחוץ מזה שזאת הייתה כתיבה משותפת באמת, לא שמישהו אי פעם יישב ויקרא גם את הדיסרטציה וגם את הספר ויראה את ההבדל, אבל זה שני דברים שונים. זה ספר שמבוסס על הדוקטורט, והייתה שם עוד עבודה פיתוח וכתיבה מעבר, שזה דורש גם הרבה מאוד זמן. אני מודה שאני לא הייתי מסוגלת גם לכתוב מאמרים, וגם לכתוב את הספר, וגם לגדל איזה שניים, שלושה ילדים, וגם להתפרנס. לא, במציאות של החיים שלי זה לא היה אפשרי. אז מי שיכול לעשות את זה, ברור שזה עדיף לכתוב את המאמרים לפני שהספר יוצא. בהחלט, בהחלט קשה. עד כמה זה מקובל לפרסם ספר... מעבודת הדוקטורט עם המנחה? זה לא. אין כאלה. אין כאלה. לא, לא מכירה הרבה כאלה. זה מאוד לא מקובל, כי התפיסה, ובצדק, אומרת שהדוקטורט שלך, זה הפרויקט שלך, וזה הפיתוח שלך, והתחום שלך, והמוניטין שלך, שאת נבנית על בסיסו, ולכאורה את אמורה... לקדם אותו לבד בעולם, והוא צריך להיות מחובר רק אלייך. אני חשבתי שזה, ראיתי את זה אחרת, ואני לא מצטערת את זה לרגע. זה מקובל מאוד במדעי הטבע, למשל, במדעים. בחברה ורוח לדעתי, ברוח בכלל, אני לא חושבת שיש חיה כזאת. לא, אין חיה כזאת. ובחברה אולי זה קורה מדי פעם, אני יודעת שאני קיבלתי... לאורך השנים המון המון תגובות מאוד, זה היה מאוד מוזר. אבל אני כן אגיד, אם כבר אנחנו מדברות על זה, שאם כבר כן עושים את זה, אז זה ברור שכדאי לדבר על מי ראשון ומי שני, ופה שוב לזכותה של אורלי, זה היה ברור, ומהרגע הראשון היא אמרה, את ראשונה, זה הדוקטורט שלך, זה המחקר שלך, וכך זה היה, ו... אבל שוב, אני חושבת שבמקרה של אורלי יש משהו באמת יוצא דופן. גם אצלך. טוב, אנחנו ממש מתקרבים לסיום. אם יש למשתתפים כאלה, חברים כאן, שאלות, בבקשה, תרגישו חופשי. To unmute yourself. היום הייתי באיזושהי פגישה פיזית, פיזית תכלס, עם המון אנשים, ולא שמעו מי שזו אומרה, please unmute yourself. אז בינתיים אני כן אשמח שוב להוסיף ממש עוד משהו שנורא חשוב לי כן גם להעביר, שהדברים שנאמרו פה קודם, לקחת בחשבון, שוב, שאנחנו כותבים, זה לכתוב את הדוקטורט מחדש, זה לא לקחת את הדוקטורט ולהעביר אותו, את הקובץ, כמו שהוא, והוא יוצא, זה ממש ממש לא. וגם בעברית, או גם אם בטח חיפונים לקהל רחב, אני כן, במקרה שלי לפחות, זה לא שמורידים את כל ההפניות, ומורידים את התיאוריה, ומוחקים את כאילו הדברים האלה, הכבדים, הרפרנסס וכולי, זה ממש ממש לא. גם מהסיפור של מתודולוגיה, למשל, במקרה שלי הוא היה משהו מאוד משמעותי, והוא נמצא שם, פשוט צריך לכתוב את זה אחרת, וגם את התיאוריות צריך לכתוב אחרת, וכן יש רפרנסז בספר גם בעברית, זה לא הז'רגון האקדמי, צריך להניח שהקורא לא שולט בשפה, ולא לתת לו את התחושה שמדברים מגבוה, ושוב, זה עניין של סגנון, אבל זה כן, יש גם מתודולוגיה, ויש גם תיאוריה, ויש גם סקירת ספרות, כל המרכיבים של הספר נמצאים שם, הם פשוט
צריך לכתוב אותם אחרת, מחדש. אני עשיתי אנמיוט לעצמי, אני אגיד כמה מילים, אולי אני אוסיפתי גם למסך, ככה אני אהיה איתכם, ואני אגיד שני דברים, אחד למי שכבר, נדמה לי שזה רק לאנשים בתוך התקן, כלומר שיש להם תקן, יש מפעל ספרים מאוד מאוד יפה של הקרן הלאומית למדע, והם מסבסדים באופן תחרותי, מספר ספרים כל שנה, נדמה לי שהם עושים 20, סדר גודל די גדול של ספרים במדעי הרוח בעיקר, אז תסתכלו שם, פשוט תעשו קרן הלאומית למדע, ונחי, שכחתי את שם המשפחה שלה, היא בעלת הזכויות על המפעל הזה, נוחי מהקרן הלאומית למדע, זה דבר אחד, ומה רציתי להגיד דבר שני? אחד, לאלה שכבר עדיין לא שם, כדאי לחשוב על הדוקטורט ולכתוב את הדוקטורט כספר כבר מההתחלה, במקום לעשות כמו מיכל, לכתוב אותו פעמיים וכדו, ככל האפשר וככל שהמנחה או המנחה מאפשרים או מעודדים לדבר על הפרסום של הדוקטורט כספר כבר בשלבים הראשונים ולראות איך מכינים את זה הלאה. כן. זה ההצעה. אבל לגבי דוד, לגבי הקרן הישראלי למדע, אין סיכוי לדעתי שדוקטורנט כספר ראשון לא יכול להגיע, הוא לא נגיש פה עדיין. ברגע שאתה בתקן, בדיוק, כן, אז זהו, שזה מאוד נדיר, כאילו, דבר כזה. כן. הישראלי למדע זה החלום הבא. כן. אפשר להעיר שלוש הערות קצרות? בוודאי, בשמחה. אז הפרופסור חיים יוסף ירושלמי עליו השלום, שהיה ראש החוג או המחלקה למדעים ב-NYU, אמר פה באחד הסמינרים שהוא ממליץ לדוקטורנטים שלו לכתוב מההתחלה את הדוקטורט כספר. הוא בוחן אותו הן כדוקטורט והן כספר. עכשיו אני אגיד לכם משהו קטן על העבר. אני הייתי עורך בכיר בהוצאת ספרים, ועורך ראשי בהוצאת ספרים אחרת. והעולם שמיכל רום תיארה, היחס שלה מול הקיבוץ המאוחד, זה העולם הקלאסי של הוצאת ספרים. אדם מגיע, מגיש הצעה לספר, מגיש רעיון לספר, בוחנים אותו, אומרים לו, לך קדימה, ולא רק שלא דורשים ממנו תשלום, אומרים לו, אנחנו ניתן לך מקדמה. וכך זה התנהל במשך הרבה מאוד שנים, אני לא יודע מתי זה השתנה. היחידים ששילמו קצת עבור ספרים היו משוררים, אלה היו היחידים, כך זה התנהל. עכשיו קצת משהו לעתיד, ספרים לא נחשבים לדירוג מדעי, לקידום במדעי הרוח והחברה, זה דבר ידוע, מה שכאן תואר זה נכון, אבל תתפלו, דווקא ות"ת והמועצה להשכלה גבוהה עומדים לשנות את הסיפור, ואיך הם משנים אותו? מקבלים היום, אני לא יודע אם אתם יודעים, מדעי הרוח, ומי שמפרסם מאמר במדעי הרוח, והוא איש סגל, או דוקטורנט, המועצה להשכלה גבוהה, אתם יודעים בכמה מתגמלת אותו, את האוניברסיטה? 225,000 שקלים. עכשיו, אגב, בפיזיקה מקבלים 70,000 שקלים, אבל מדעי הרוח 225,000. אני פניתי מתוך עניין אישי, היה לי קשר פעם למועצה להשכלה גבוהה, אני אגלה לכם, הייתי הדובר שלה, ואז יש לי שם קשרים, ושאלתי מה בעניין ספרים, ואמרו, זה עומד להשתנות. כלומר, גם ספרים, א', יתוגמלו, וב', כך באופן הזה, הקידומים יכללו גם ספרים. נכון אמנם, אני יודע שיש קידום עדיף לספרים באנגלית, לספרים בעברית, אבל ייתכן שגם זה ישתנה. כלומר, אתם שמעתם את זה... כל מה שאתה אומר זה נכון, מלבד עובדה, זה עובדה אחת. כדי להתקבל למשרה תקנית, ללא ספר והוצאה אקדמית במדעי הרוח, אחר כך תכתוב את כל המאמרים שאתה רוצה, אבל ספר אחד חייב להיות. רגע, אני יודע... אתה לא מתחרה, אין לך פייט. המאמרים יותר נחשבים מספר, זה כיום המצב. עכשיו, זה דבר מדהים. מדוע מדהים? מפני שמאמר, אם תבדקו אם אתם פרסמתם מאמרים, ואני פרסמתי, וכמה מאמרים שלי עומדים להתפרסם, כולם באנגלית אגב,
אז הגעתי למצב של 125 קוראים, והייתי הפי, כתבו לי, אתה נהדר. ספר זה 600 עותק או 700 עותק. כלומר, החשיפה של ספר יותר גדולה מאשר במאמר מקצועי, זה אותה אמת, כל אחד יודע את זה. כשמישהו מגיע ל-200-250 קוראים, הוא בכלל יכול לחגוג עם החבר'ה שלו בפאב. כן, אבל חשוב גם לדייק שאת התיאור שתיארת של הוצאות הספרים כבר לא קורה היום. זאת אומרת, אין מצב שהוצאה משלמת למישהו על סמך... אני יודע, לכן אמרתי. המצב שכל הקיבוץ המאוחד, אני לא יודע מי מול גיורא רוזן או מול עוזי שביט, אני לא יודע, זה המצב הקלאסי. תביא אקסט... זה כבר לא קורה. אנחנו נשלם לך מקדמה, ואנחנו נוציא את הספר כשיצא לאור. תודה לך על ההערות, אנחנו גלשנו כבר בשלוש דקות, אז אני רוצה לכבד את הזמן של האנשים, ובעיקר לסיים ולהודות לכם, לשלושתכם, לשלי, למיכל ולסבי, גם על הזמן שהקדשתם לקראת, ועל הזמן שלכם עכשיו, והשיתוף בידע והניסיון, עזרתם מאוד לכולנו, ולעוד רבים אחרים שיצפו ב... ביוטיוב אחר כך. ותודה רבה לך, דוד. תודה רבה, איריס, תודה רבה, מיכל. תודה רבה, שלי וסבסטיאן, תודה רבה. ערב טוב לכולם, ונתראה במפגשים הבאים של מעברים. יירשמו לאתר שלנו. תודה רבה לכולם. תודה. תודה. ביי וטוב. ביי ביי.